שלום לכם, אנחנו שמחים שאתם איתנו בקישורית TV, הטלוויזיה הקהילתית של קישורית. המקום הכי שפוי במזרח תיכון לא שפוי. בתוכנית הפעם יחסי מרות על היחס בין השינשינים לחברים, מה זו גאוות יחידה בענפי קישורית, חברות, מי צריך את זה ולמה, ולחינוך נלמד קצת איך להתחיל עם בנות. כל זה לאחר לקט חדשות מקומיות. בבקשה. יקב קישור כולו נערך לבקבוק היין משנה שעברה והשנה הנוכחית. רוני שפיקח על התהליך הסביר לנו על הנעשה. תהליך של בקבוק, שבו בקבקנו בעצם את כל היין שהכנו שנה שעברה, וחלק מהיין שעשינו אותו השנה, היין הלבן של השנה והאדום של שנה שעברה. הכל קרה בעצם פה. תהליך הבקבוק החל בשטיפת הבקבוקים, מילואם ביין, סתימתם בפקק ואריזתם בארגזים. במסגרת תוכנית העשרה חדשה לחברי קישורית שנרקמה בשיתוף עם מכללת הגליל המערבי בעכו, יצאו כ-20 חברי קישורית להרצאה בנושא חשיבה פיננסית ומושגי יסוד בכלכלה, אשר כללה משחק כלכלי חווייתי. איזושהי תוכנית ראשונית של סדרה של הרצאות, שכל הרצאה היא מעולם תוכן אחר. הרעיון בעצם בא בכדי לאפשר לחברים בקישורית לחוות משהו מהעולם של הלימודים שהוא מאוד נפוץ ומוכר בחברה בישראל. בהצלחה לחברים בהמשך הלימודים. בחודש ינואר יצאו חברי קישורית והצוות בשתי קבוצות ל3 ימים של טיול ונופש בים המלח. החברים ביקרו בירושלים במגדל דוד ובגן החיות התנ"כי, ביקרו במצדה שאליה עלו ברכבל וברגל, הסתובבו בין העתיקות ושמעו על הסיפור הייחודי של המקום. השהות במלון מפנק על שפת ים המלח, שכלל פעילויות חברתיות, היה מענה במיוחד. במסגרת סיור חווייתי לימודי, יצאו חברי קישורית למוזיאון רכבת בחיפה ושמעו סקירה על דלתות הרכבת. לאחר מכן המשיכו וחנכו את רכבת העמק בנסיעה קצרה לכפר יהושע, ושם ביקרו בתחנת הרכבת הישנה והמוזיאון הנמצא בה. לקישורית באים כל שנה חבר'ה צעירים לעשות שנת שירות, לתרום ולעזור לקהילה. הם מקבלים תפקידים, סמכויות וכוח, או במילים אחרות, מרות. אז במה זה בעצם בא לידי ביטוי? ואיך מרגישים מזה החברים שרובם יותר מבוגרים מהם? כתבתה של הילה פלט. בבקשה. בכל שנה באים לקישורית כ-18 שינשינים להתנדב ולעזור בתחומים שונים, בענפי התעסוקה, בחוגים, ובו זמנית יוצרים קשר עם החברים. הם יכולים לעזור למנהלי הענפים להפעיל את המקום. אני יודע שהם מתנדבים בכלבייה, בדיר, בכל מיני מקומות עבודה, והם עוזרים להזיז את העניינים פה ולעבוד. ובית כל דבר חשוב שהם עושים, לפי דעתי, זה פעילות החוגים, שהם מפעילים את החוגים אחר הצהריים, ופרט לכך אני יודע שהם חונכים אנשים שמדברים איתם פעם בשבוע. יש חונכויות שזה מפגשים יותר אישיים, פחות בקבוצות, אינטראקציה שהיא שונה לגמרי מכל אינטראקציה אחרת שיש לי בכפר. הרבה שיחות אישיות, הרבה כניסה לעומק עם אנשים. כיף בטירוף, באמת תמיד מעניין. ויש את המפגשים הפחות פורמליים, שזה באמת לטייל בכפר. אני מרגיש שיש לי אינטראקציה מסוימת עם השינשינים. א', בגלל שאני עובד איתם בעבודה, בגן ירק, וגם אם זה בחוגים, בחדר אוכל, יש אינטראקציה מסוימת. אני חושב שזה
חשוב שיש פה את השינשינים שהם תורמים הרבה לחיי החברה פה בקישורית, והם יש להם תפקיד בענפים והם מעבירים חוגים. היחסים בין השינשינים לחברים הם יחסים מורכבים, היכולים להוביל לחיכוכים שונים. לפעמים חלק מהחברים מרגישים שכאשר שינשינים צעירים מדריכים אותם הם תחת מרות, בגלל שהחברים יותר מבוגרים וותיקים בכפר. היה קטעים שלא אהבתי שילדים באמת באים, שאין להם שום ניסיון בעבודה עם אנשים עם צרכים מיוחדים, באים וחושבים שהם יכולים כאילו לנהל ולהגיד מה לעשות. זה היה לי קצת קשה מהעובדה. שאני מנסה להקשיב להם ואני מנסה לא להתווכח איתם על דברים, אבל לפעמים זה לא כל כך מצליח. There was a volunteers activity in the theatre, and I wasn't really feeling well, and the volunteers in my group were not very nice to me, and didn't talk to me nicely, and that's why I left. אנחנו במקום אפילו קצת בעייתי, שאולי רוצים לתת לנו המון סמכות, אבל אנחנו באמת פה חבר'ה צעירים יותר מהחברים. ואנחנו חדשים, וכולם פה נורא ותיקים, אז כאילו איפה המקום שלי לתת את ההערות, ואיפה המקום שלי אולי דווקא לא לדבר. הם פשוט באו מהתיכון ישר לפה. אני חושב שזה קצת בעייתי, כי אני לא חושב שמה נותן להם את הסמכות להגיד לנו מה לעשות. אני גם למדתי בתיכון רגיל, והייתי בצבא, ואני לא חושב שאני פחות מהם בשום דבר. שמעתי הרבה פעמים כמה חברים אומרים, יאללה, בני 18 האלה, חושבים את עצמם וזה. הרבה פעמים החיכוכים עם השינשינים באים מתוך הצורך או הרצון של המתנדב עצמו לקחת אחריות על החבר ולעזור לו ברגע מסוים. אני חושבת שזה חלק כאילו, זה כתוב כחלק מהחובות שלנו לעזור, אבל זה משהו שהוא מרגיש לנו מאוד טבעי. כאילו העזרה הזאת היא כן המטרה של השינשינים פה, אבל זה גם משהו שהוא מאוד טבעי לנו, ואפשר לראות את זה כאילו כל היום, איך ששינשינים מסתובבים ורק נמצאים שם. כאילו גם העזרה הזאת היא לפעמים כאילו רק לשבת ליד חבר, לאו דווקא להפוך בשבילו את העולם. אבל זה משהו שהוא מרגיש מאוד טבעי, כאילו זה מרגיש מאוד הייעוד שלנו פה, כאילו הסיבה שאנחנו פה כזה. איך זה לעבוד עם השינשינים? מאתגר, כיף. לפעמים הם קצת שטוטניקים, שזה טוב. מכניס קצת רוח חיים, במיוחד אתה לומד להעריך את זה בתקופה, במיוחד שאין שינשינים, ואתה מבין כמה הם כוח עזר גדול לכפר. לפי דעתי, קודם כל בהתנדבות פה, אני חושב שהם מנסים לתרום לכל מיני מקומות שהם יכולים לעזור, לתרום כאילו למדינה או לתושבי המדינה החלשים יותר שצריכים עזרה, אז הם מגיעים למקומות כאלה, וזה ראוי להערכה. I was playing soccer and I was the only girl and I fell and his staff said, okay, sit down, calm down, and then like after 10 minutes he said, are you okay? Do you want to continue? And I said, yeah. And he was like being really supportive. אני מרגישה שזה שנותנים לנו כאן לקחת אחריות על חברים זה דבר טוב. זה קודם כל אני אקח את זה אולי למקום האישי שלי, שזה נותן לי הרבה. החברים והשינשינים שונים אלו מאלו בדעותיהם ורגשותיהם. חוכמה אמיתית היא למצוא את שביל הזהב ולהתייחס לכל בן אדם בפני עצמו ולתת לו את הכבוד לו הוא ראוי. ולנושא הבא, גאוות יחידה, מצב תפיסתי בו חברי היחידה, הצוות או הארגון תופסים את עצמם כמיוחדים ובעלי ערך מוסף משותף בולט על סביבתם.
זה נכון, לא נכון, צודק, לא צודק, זאת עובדה. על גאוות יחידה ועל ההתמודדויות בעבודה, כתבתה של מיכל טל, בבקשה. ענפי עבודה בכישורית רבים ומגוונים. עניין אותי לבדוק מה יש לחברים להגיד על כל ענף ואיזה ענף הוא הכי טוב ביניהם. הכי טוב לעבוד בעורבה כי זה עבודה מגניבה ומקורית. אני גאה לעבוד בתקשורת, אין על כישורית טבעי, אין על הענף הזה. זה עבודה מגוונת, לא כל יום עושים אותו דבר, אתה קורא הרבה. כולם מרגישים גאווה בעבודתם ונחושים להסביר למה היא הכי טובה ביניהם. הכלבייה זה הענף הכי טוב שהיא מביאה הכי זוכים גבייה בתחרויות. העבודה בגן היא רק הכי טובה. אני הייתי ממליץ, אבל רק אם אותו בן אדם יש לו יכולות פיזיות, כי אחרת יהיה לו מאוד קשה שם. אין ספק שזה הענף הכי פיזי בכישורית, והרבה אנשי צוות גם אמרו את זה. העבודה בעורבה הכי טובה, כי אני אוהב לעבוד עם סוסים, אני אוהב רכיבה על סוסים. המצלמה זה כאילו העיניים שלי. זה מה שאני אומר. העבודה בעורבה הכי טובה כי אנחנו זוכים לעבוד עם חיה שקוראים לה סוס, שהיא חיה מדהימה, שהיא יכולה להרגיע, וכל הרגשות, המתח והכעס והתסכול זה משהו שאפשר לשתף את הסוס. הכי טוב לעבוד בגן ירק, למה? כי גן ירק זה אחלה עבודה, זה עבודה פיזית. אני גאה לעבוד בגן ירק. עובדים עם סוסים שהיא חיה מדהימה, נפלאה, עוזרת, תומכת שקשה. תקשורת זה הענף הכי טוב, כי הוא מיוחד במינו. כישורית מצליחה לספק לכל חבר את העבודה שמתאימה ליכולת ולכישורים שלו. העבודה נותנת כלים כדי להתפתח. לאחר שדיברנו על גאוות יחידה, בואו נדבר קצת על גאוות חברים, או במילים אחרות, חבורות. איזה חבורות, במה מדובר ומה זה בעצם נותן להם. לך תחפש את החברים שלך. כתבתו של קובי ארז, בבקשה. כישורית הוא קיבוץ לאנשים בעלי צרכים מיוחדים, המונה כ-170 חברי קיבוץ. בכישורית דינמיקה חברתית מורכבת, הנובעת מהבדלים ברמות תפקודיות ותחומי עניין שונים שמביאים ליצירת חבורות שונות. יש אותי, יש את דווינה, ניקי, גיא, יש את ירון, איתי, יוסי, תמר, רותם, יש עוד הרבה. בני החבורה אוהבים לבלות את מרבית זמנם ביחד, ויהיה ניתן לזהותם בפעילויות ציבוריות ואירועים יחדיו. בטיולים אנחנו גם ביחד, תלוי, מחלקים אותנו לקבוצות. נפגשים ביחד בארוחות האלה, יושבים ביחד, מדברים, ואחרי זה כל אחד מתפרע לביתו. למשל שיש טיולים, אנחנו משתדלים להיות באותו אוטובוס ובאותו מלון. כי החברה שלנו כבר מגובשת.
ואנחנו משתדלים, אתה יודע, כבר, איך אומרים, לצאת כבר כחמולה. שלא נהיה מפוזרים. על מנת להצטרף לחבורה, יש לעבור תהליך מסוים, אשר בודק את יכולת ההתאמה של האדם לחבורה ולמאפייני המאחדים. ידבר כמונו, יזרום בחברה, התקבלנו. לא, אז לא נגיד לו באותו ערב גוד ביי, כמו שאמרתי מקודם, נחכה ניפרד, ולא תהיה הפעם השנייה. מראה לא, וגם אופי לא, כאילו, זה רק, אתה יודע, איך אומרים, בן אדם, כאילו, אם הוא אחלה איתנו, שאנחנו בקשר איתו, אז תפדל, מה שנקרא. אבל לא סתם, אנחנו ניקח סתם איזה מישהו, סתם דוגמה, מישהו מהחברים שאנחנו לא בקשר, וישר יצרפו אותו לחבורה שלנו. שחר ובעלה אלעד היו במגע עם החבורה, הוזמנו למפגש ניסיון, וחוו את תהליך הקבלה של החבורה. הם באו אליי ואמרו לי, את רוצה להיות איתנו? את רוצה עוד חברים? ואז באתי עם אלעד, הלכנו לשתי מפגשים איתם בימי שישי. הם לא עשו שום דבר רע, פשוט הם רצו לעזור לי. אלעד לא היה כל כך בתוך העניינים כמוני, הוא היה בצד כל הזמן ונרדם. הם לא ממש רצו לקבל אותי בפגישה השנייה. אני הרגשתי לא כך נעים. הרגשתי שהם בוחנים אותי. הרגשתי שאני לא כך חצויה בחבורה. לא מה שהבנתי מה הם רוצים ממני, ולא רציתי לבוא יותר. לכל חבורה יש את הדרישות המסוימות שלה, אשר מטרתן לאפשר את התקיימות החבורה באופן תקין. זה כן, זה לא, זה לא, זה לא. מראה או מעמד לא קשור לחבורה. אנחנו בוחנים את החבורה אם יש לנו אלכוהול שהוא יכול לסתום את הפה ולא לספר את מה שקורה באותו חדר. שמדברים על משהו ואותו בחור רץ לספר בכל קישורית. באותו רגע אותו בן אדם נפסל. נכבנו קרה ואותו בן אדם לא איתנו. לא רציתי להיכנס לזה, אבל נכון, יש את המרכב הסודי, האישי, אנחנו מדברים על כל מיני דברים סודיים וכל מיני דברים אישיים, ולא ניתן לפרט במצלמה. קיום חבורה הוא עיסוק תמידי, ואינו פשוט כלל. ובכל זאת, החבורות ממשיכות להתקיים. אז מה מרוויחים חברי הקבוצה מהשתייכותם אליה? עבורנו זה מצוין, כי כשאבי נפטר, החבורה וחבר אחד במיוחד, שפה אני יכול כן להגיד שמו, זה ניר ירון, היה תמך, היה איתי כל הזמן, עד שהגר הגיע, וזה כן מאוד עוזר ומאוד חשוב. הכיף שיש חברים, יש מה לעשות, תמיד מחפשים מה לעשות בימי שישי. זה דווקא כן דבר חיובי שיש חבורות. אני יכול להגיד לך, לא רק בקישורית, בכל מקום בעולם ובארץ יש לך חבורות. החבורות הן תופעה טבעית בלתי נמנעת, המשקפות את רצון האדם להתקרב לדומים לו. ולצידי יושבת כבר הגר טפר, רכזת שירות הסוציאלי וקישורית. שלום, מה שלומך? היי, בסדר גמור. תגידי, אז מה דעתך בעניין חברויות? קודם כל, אני בעד חברויות, זה צורך בסיסי של האדם. ברור. חלק מהחיים. חלק חשוב. אבל למה זה קהילות סגורות בעצם גורם לקנאה, למתח, לוויכוחים, למה זה טוב? תראה, האדם הוא יצור חברתי. אנחנו חיים בקישורית בקהילה מאוד מאוד גדולה, קיבוצית, שיש בה הרבה אנשים, כמו כל קהילה קיבוצית או כל קהילה שהיא גדולה. באופן טבעי, בתוך הקהילה המאוד מאוד גדולה ומאוד מאוד מגוונת, שיש בה הרבה מאוד בני אדם, בגילאים שונים, עם תחומי עניין שונים, סגנונות שונים, כל המגוון, אנשים מחפשים גם
קשר יותר אינטימי. יש קשר אינטימי זוגי, יש קשר אינטימי סתם של חברה וחברה, או חבר וחבר, חברי. ויש קשרים שהם של חבורות יותר קטנות, שזה לא בהכרח נקרא חברות, אבל זה יכול להיות קבוצת חברים שיש לה נושא משותף, או עניין משותף, או כמיהה להיות ביחד, והם כל זה ממשיכים לזה. תגידי, ואיך צוות קישורית מתמודד עם הקנאה, עם החברויות, עם הרכילויות? שזה גם חלק מהחיים, בדיוק כמו הצורך החברתי. יש גם קנאה, זה חלק גם טבעי מהחיים. אני אגיד לך מה אנחנו עושים. אז איך מתמודדים עם זה? אוקיי, זו שאלה מצוינת, כי הרעיון להתמודד עם דברים שליליים שעוברים עלינו, ורגשות שליליים, הוא לא להימנע מסיטואציות נורמליות של החיים ואנושיות, אלא לראות איך מתמודדים איתן. אז לא, בוא נבטל עכשיו כל אפשרות של אנשים להתחבר ביחד, כדי שמישהו אחר לא יקנה, אלא איך אנחנו יכולים לעזור למי שצריך להתמודד עם הקשיים, להתמודד איתם. אז החלטנו כמה דברים. למשל, החלטנו לפני הרבה מאוד שנים, שבמקומות הציבוריים, בחללים הציבוריים, כמו המועדון, כמו חדר האוכל, המקומות הציבוריים לא יקיימו מסיבות פרטיות. כי זה, אם מישהו רוצה לקיים באזור ציבורי אירוע, אז כל הציבור מוזמן אליו. זה דרך התמודדות אחת. ואם אתה כן רוצה לעשות אירוע פרטי, חברתי, אתה מאוד מוזמן לעשות את זה, רק בחללים פרטיים, באזורים פרטיים. ואז זה לא מנקר עיניים, אבל זאת בהחלט אופציה. זה מגשר על שתי הבעיות, על הצורך של אנשים להתכנס לפעמים בהתכנסויות יותר קטנות, ועל העובדה שאתה עושה את זה בצורה לא ציבורית. זה פתרון אחד. פתרון שני, זה שיש אנשים שיותר, לכולם יש צורך, לרוב האנשים יש צורך חברתי, שיהיה להם חברים. יש אנשים שמאוד קל להם לעשות את זה. ואז הם באמת, בדרך כלל אנשים שמאוד קל להם לעשות את זה, מתקבצים סביבם חברים והם מתקבצים למעין חבורה. כי קל להם, כי זה לא תחום שקשה להם. אבל יש אנשים שקשה להם לעשות חברים, שזה משהו שהם לא מצליחים לעשות אותו לבד ונתקלים בקושי למרות הצורך. אני לא מדברת על אנשים שיש להם פחות צורך ואז הם יותר זאבים בודדים. אני מדברת על אנשים שיש להם צורך ואז הם מרגישים תסכול. להם אנחנו כן מסייעים ועוזרים ברמה אישית, לפעמים, למצוא בשיתוף איתם, למצוא עם עזרה, עם תיווך בעצם של הצוות, גם, אנחנו קוראים לזה חוגי בית. יש לנו לא מעט חוגי בית של חברים שיש להם צורך חברתי מאוד מאוד גדול, אבל הם לא חזקים בזה, הם צריכים עזרה. ואז אנחנו מייצרים בעזרת מדריך, עם בחירה שלהם כמובן, לאנשים שרוצים להיות איתם בשם לטובתם, אבל גם להם קשה. כשהרבה בודדים קשה להם לעשות, אבל הם רוצים, אז אנחנו יכולים לייצר את המסגרת. זה לא אנחנו המצאנו. בקהילה הרחבה, בכל מקום, קיימים מועדונים כאלה, קיימים מפגשים כאלה מובנים, שעוזרים לאנשים להתגבר על הקושי, לעשות את זה לבד. אבל מדובר פה באנשים בוגרים, או באנשים בכלל בהיותך בן אדם. השאלה אם אתם בכלל צריכים להתערב בעניין הזה, אנחנו לא מתערבים. או שכל בן אדם ידבר אם מישהו רוצה. לא, לא, לא. ההתערבות שלנו היא לא למנוע מאנשים לדבר זה עם זה. ההתערבות שלנו היא בכל התחומים, לעזור לאנשים שיש להם קושי והם רוצים את עזרתנו. אם בן אדם לא רוצה את עזרתנו, אנחנו לא כופים אותה. טוב, תודה רבה גם. בכיף. נסכם בזה שאני ואת נפתח חברות. בכיף, בשמחה. יאללה, קבלנו. יאללה. תודה רבה, רק בריאות. גם לך. ואחרי שדיברנו על יחסי מרות ועל גאוות יחידה ועל חברויות, בואו קצת נתחיל עם בנות. דבר שלא תמיד פשוט, לא תמיד יודעים איך, ולפעמים זה יכול להיגמר לא טוב. אז איך מתחילים מבנות? כתבתו של עמית כהן, בבקשה. מאז ומתמיד ידוע שלהתחיל עם בנות זה משימה לא פשוטה. הדרך ארוכה ולא תמיד מצליחים. ישנם מכשולים שיכולים לקלקל את תחילת היחסים. ובכל זאת מצאנו מספר טריקים שימושיים מחברי קישורית לאיך מתחילים עם בנות. קודם כל להתנהג בטבעיות ולהיות עצמך, ולא מישהו אחר שאתה לא יכול להיות. זה השיטה הכי טובה. הטריקים שלי הם פשוטים. כשאני רואה מישהי שאני רוצה להכיר אותה,
אני פשוט ניגש אליה ושואל אותה מה שלומה ואם היא מעוניינת להכיר. אני גורם לבנות להתקרב אליי ולא להתרחק, בכך שאני מדבר איתם נושאים מעניינים שמעניינים אותם. אני מספר להם הרבה, משתמש בהומור שיש לי. דבר ראשון שאני אומר לבחורה, את רוצה לבוא אליי, לשתות כוס תה או כוס קפה, או שאת רוצה פרח. הטריק שלי זה שהיא חמודה ויפה ומזמין אותה לכוס קפה אצלי בדירה. אני מספר להם הרבה, משתמש בהומור שיש לי, ולכל אחת אני מתאים את הדיבור למה שהיא אוהבת לדבר עליו. וכך אני מרתק אותם, וכך הרבה יותר נוח לעשות קשר. אין טריק, זה להיות עצמך ישר, כי בחורות מחפשות לא טריקים, מחפשים להיות ישר והגון. תשמעי, אני מעוניין לפתוח איתך קשר, שיחה, דו-שיח. בואי נדבר, אני אספר לך על עצמי, אני מוזיקאי, אני אוהב לשיר לך, אני נגן לך איזה מנגינה, אשיר לך, ארקוד לך, מה שתרצי. למרות הטריקים והשיטות, המכשולים והקשיים יכולים לגרום למצב של אכזבה ותסכול. צובט לי שלא מתעניינות בי. את יוצאת מחממה לעיר וזה כאילו אוכלים אותך, האנשים. מה שקשה לי שאי אפשר לדעת איתם, איך הם יגיבו לבן אדם ששונה מהם. כשהתחלתי עם מישהי שלא הייתה מעוניינת, אז היה לי קשה כי היא לא הייתה מעוניינת. או לחלופין, להתחיל עם בנות קשות להשגה. לא ידעתי להתחיל עם בחורות, והייתי גם גבר אלים, ובנות פחדו ממני, ולא הלך לי עם בנות. פה אין את מה שאני רוצה. פה אין את הבחורות שאני מחפש. פה אין לי את הגזע המתאים. למרות הקשיים, החברים מנסים להתגבר ולמצוא אהבה. אבל מה נותן להם כוח? איך הם לא מתייאשים? אתה מתרגל, ואתה הולך לחוגים, ואתה מכיר אנשים ודרך הפייסבוק, ואתה נפגש איתם בחוגים, ואתה גם בבתי קפה נפגש איתם, או בעבודה. אתה נכשל בפעם הראשונה, אז אתה צריך לקום ולא לחשוב חיובי, ופשוט לא לגמור עם העניין. אתה צריך לנסות, עד שאתה מצליח במזל. יש מזל בחיים. אנחנו נקווה שהטריקים, השיטות והאווירה הרומנטית יהיו לכם לעזר. תמיד תהיו מוקפים באהבה, ותזכרו תמיד. All you need is love. All you need is love. Ta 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 ta. All you need is love, love. Love is all you need. ועד כאן תוכניתנו לפעם. ניתן לצפות בתוכניות שלנו גם בערוץ קישורית ביוטיוב. כמו כן, ניתן להגיב גם באתר האינטרנט של קישורית ובעמוד בפייסבוק. תודה רבה לכם על הצפייה. ניפרד על רקע תמונות נוף שצילם חברנו קובי קסירר. ועד התוכנית הבאה, תחשבו על זה. מרטין לותר קינג אמר פעם, רק האור יוכל לחושך, רק אהבה תוכל לשנאה. וזכרו, יום שלישי 28 במרץ, זהו יום המעשים הטובים, אז היו בטוב ורק מעשים טובים להתראות.